הזמן חברים, הטעס 29. הנה רונן הגבר אמר טרי טרי ישר מהתנור, טרי טרי זאת, הכל זהב, הכל במקום חברים, רגעים בים קופצים יאללה חיים, שבועיים נכון? שבוע וחצי, שבועיים הייתי פה, מקלות מספר אחד בעולם, כל נקפוטנזה אני קונה. וואי וואי, כל זה אוהלים? וואו חברים, צדנית, 100 שקל, בלי מפתיעה שלך. וואי וואי, בלי כאב, בלי כאב. ומחדרים לג'וג עד עם ראש, פשוט אני לקחתי אחד והמשקולת אצלי. פילות הבטור, קרית לאוהל. חברים. גל, לילה ודייק, נתניה. וואי וואי וואי. חברים, אהבה, אי אפשר להוציא את המדבקה. נופל הרצפה, לא נופל מהקרס חברים. לא נופל מהקרס. Let's go.